העניין. אני מתכבד להזמין את ידידי ורעי איש חינוך, מנהל חטיבת הביניים בישיבת נווה הרצוג, אשדוד, עורך אלון האגודה לטיפוח חברה ותרבות, מזה 4 שנים, שעוסק בחקר יהדות תימן, שהספיק לחבר את הספרים בזיקה לחקר יהדות תימן, ציצית בראי הרמב״ם ומפרשי חז"ל, תפילין בראי הרמב״ם ומפרשי חז"ל, הגדה של פסח על פי מנהג תימן הקדום, קונטרס חלקה, מאמרים אקדמיים ותורניים שפרסמו בכתבי עת שונים, דוקטורנט למקרא באוניברסיטת בן גוריון, מר עתניאל מלצר, בכבוד. ברשות נשיא האגודה, ידידנו, מכובדנו, דוקטור יגאל בן שלום, מזה 4 שנים באמת אני מלווה אותו בכל עריכת העלונים, מדי חודש, ברוך השם, ולא פספסנו חודש אחד ב4 שנים האחרונות, ברוך השם. ידידי ומכובדי יואל שוסף, רואה חשבון ועורך דין, דוקטור שרון נתן ומסי, עורך דין, ודוקטור אריאל מלאכי. הנושא שאדבר עליו, רבי שלום שבזי, החוט המקשר בין הסוגה המדרשית לשירה הקלאסית. אפתח בקורות חייו של רבי שלום שבזי, שהיה גדול משוררי תימן. נולד לאביו רבי יוסף משתא בשנת השעת 1619 לבריאת העולם, בכפר נרדל ווליד שבמחוז תאיז, אשר בדרום תימן. החברה הייתה שפית ולא זעידית, הוא נולד למשפחה של משוררים. שבזי למד תורה אצל תלמידי החכמים, ובכישרונותיו הברוכים למד והשכיל בכל חלקי התורה. ראינו את זה, הזכרת את זה אצל רבי יחיא אלדרי, אז גם אצל רבי שלום שבזי, מהמשנה והתלמוד, אנחנו רואים את זה בהלכה, בפוסקים, בכל מחמני הידע, גם בפן המדעי, וגם בפן ההלכתי, וגם הקבלי, גם בתיקוני זוהר. ואנחנו רואים שבכל מקום שהשיגה ידו, פשוט לקח את הספר, למד, והחכים את אותו דבר, ורואים את זה גם בתוך החיבורים שלו והשירים שלו. שבזי נתייתם מאביו בעודו נער כבן 15 שנה, ונאלץ לשאת בעול הפרנסה כדי לפרנס את אמו. בן דודיו הגיע גם לבירת סנעה, ונכנס ללמוד מפי חכמי סנעה. כמו שאתם רואים, יש מרחק אדיר בין תאיז, המחוז תאיז, לבין סנעה, כ-250 קילומטר שהוא היה צריך להגיע מסנעה לתאיז, בשביל לבוא ולבקר מחכמי סנעה. ואנחנו כבר רואים את זה בשיריו בתוך הדיוואן. בשיר הידוע שאנו שרים בשבת קודש, אהבת דוד חפשי ורם חשגי. בהמשך, גם שם, אגב, דוקטור שרונה, יש שם בת נדיב, בת נודיב. אז גם בשיר אהבת דוד. יש שם הבית, הזכרת, בת נדיב. אז גם בשיר אהבת דוד. אהבת דוד, אבל שם זה במובן אחר, לא רציתי לך. רק הזכרנו את זה אהבת דוד חפשי ורם חשגי. בהמשך השיר המשורר מפנה אותנו לבקר בסנעה, ששם יש שפע גשמי ושפע רוחני, כאומרו, אתם יכולים לראות, זור סנעה, חייף ודת נעמה, פיה אחבר תפתיק בכל קלמה. כלומר, בקר בצנעה, במקום ששם השפע הטוב, ויש בה חכמים שירוך בכל עניין. זה מראה גם על היחס שלו כלפי אותם חכמי סנעה, איך הוא הכיר אותם, איך הוא הכיר בהם ובפסקים. אנחנו יכולים לראות את זה בעוד שירים ולא ניגע בזה, בשיר הגאווה חסדכו ובשיר היום מואמשי ובעוד מקומות רבים בדיוואן. לאחר מכן הוא קבע את מושבו בעיר שבז הסמוכה לתאיז, ומכאן כינוייו על שבזי, כפי שכותב בספרו חמדת הימים המיוחס לרבי שלום שבזי. אני צעיר המחברים, סלם ברב יוסף ישראל המכונה על שם משפחתי ובני משתא או משתו, ועל שם עירי על שבזי. יש לציין כי דרך המשנה והתלמוד ופסיקת הרמב״ם שיהודי תימן דפקו בו לאהבה. כפי שאנחנו יודעים, עד תקופתו של הרמב״ם, דוקטור גברה מזכיר את זה רבות, אגב צריך להגיד לו תודה על המפות שהוא הסכים לי לצלם. יהודי תימן עד תקופת הרמב״ם פסקו דינא דתלמוד, ופסקו כמו רבי סעדיה גאון ותקופת הגאונים, שהגיע הרמב״ם, הוא נתן את חותמו גם מאיגרת תימן, והשפיע מאז ועד עד תקופתו של רבי יוסף קארו והלאה, ועד ימינו אנו לפחות ברוב מכריע או ברוב אצל יהודי תימן, או אפילו כמו שהזכרת אצל רבי סלם שבזי, גם בעניין בתקלל, או שאנחנו רואים את זה בכל מיני מקומות לאורך כל ההיסטוריה. אז מוטל על האדם, כותב הרמב״ם, לעסוק בעבודתו לצורך פרנסתו, וככה פסק הרמב״ם. כל המשיב על ליבו שיעסוק בתורה ולא עשה מלאכה, אנחנו נראה את זה גם כאן בתוך הזה.
כל המשיב על ליבו שיעסוק בתורה ולא עשה מלאכה והתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם וביזה את התורה, כי בא מאור הדת וגרם לרע לעצמו. יש מקומות רבים שרבי משה בן מימון מזכיר את זה לאורך כל הספרים, לאורך כל ההלכה, לאורך כל האגרות, לאורך כל השוטים, על העניין של תורה ועבודה, תורה ומדע. ואנחנו רואים את זה ככה, שיהודי תימן, לקחו את זה, קמו בבוקר, רואים את זה, הספרים כבר מעידים על כך, קמים בבוקר, הולכים לעבודה, את השלוש שעות, את הארבע שעות, וחוזרים על מדרוש, חוזרים על כניס, בשביל לבוא ולהמשיך ללמוד תורה, כמובן שגם קמו מוקדם מאוד בבוקר, וזה לא המקום כאן להאריך, אבל התורה והעבודה שאנחנו משתדלים גם בימינו להשתית את זה, בטח על כאנשי חינוך, על הדור הצעיר, העניין שגם אפשר לבוא וללמוד תורה, ואפשר גם לבוא ולהתעסק בעול הפרנסה. אז גם באותם דברים, אז רבי שלום שבזי עסק בהריגת תליתות. כבר בצעירותו פה הם פעמה בו רוח השם והחל לחבר שירים ופיוטים שכולם רבועים כיסופים וערגה לגאולת עם ישראל מגלותו והשתוקקות נפשו לאהבת האל. ביחס לשיריו, את מקומו המיוחד בין חכמי תימן קנה עקב, אני רוצה לצטט את פרופסור יהודה רצבי, שחשוב להזכיר אותו פה, שגם הוא חקר את רבי שלום שבזי רבות, שירתו הענפה, המשלבת שירת קודש ולאום, שיסודותיה המרכזיים הם גלות וגאולה, ישראל והתורה. הוא שר גם על נושאים לימודיים בתחום מדעי ימי הביניים, ורוח הקבלה והמסתורין משוחה על שירתו. שיריו ופיוטיו כתובים בשלוש לשונות, עברית, ערבית וארמית. לשונו העברית היא לשון חיים פשוטה. כמו שהזכירו, מה שאני ראיתי עד כה, לפחות בכתבים, עד כ-800 שירים. עכשיו פרופסור טובי גם בא וחידש לנו, שכבר הגיעו עוד מעט ל-850 ול-900 שירים, כן ירבו בעזרת השם. ובשירו האהובי, איך יסוד תשאל תחילה, כתב רבי שלום ידידו משולם, מרובין שאלות ידידך ושיריו לא יחילו לניירות. וכך מסביר מאור יוסף סוברי, זה בשבילך, יואל, מאור יוסף סוברי, אני יודע שאתה דבוק. בפירושו שיעורי יוסף לשיר זה, שעוד שאלות רבות יש לי שאולך, ושירים רבים יש לי בדרך זו, אולם מריבוים לא יחילו אותם כל הניירות שבעולם. כמה שירים אנחנו רואים שרבי שלום שבזי, גם שתיאר את ההווי שלו, את ההנהגות שלו, את האורחות חיים, את ההלכה, את ההיכרות שלו עם החכמים, את ההיכרות שלו בבית, שמענו גם על אנשים, אז כל זה בתוך אותם מאות שירים שרבי סלם שבזי כתב. חשוב להזכיר שהשירים של רבי שלום שבזי נמצאים עד היום, בכל בית, בטח בית תימני, ובטח בשבתות וחגים, בטח בימים טובים אנחנו רואים זה לצערנו, גם בדברים של צער על עם ישראל, וזה דבר שמושתת עד ימינו, וחשוב להמשיך ולחזק את הנושא הזה. יש לציין שניצני השירה שהגיעו לתימן הם מן המאה ה-12. השירים שנתחברו עד המאה ה-16 הם מעין הדים לשירת התקופה הספרדית, בתוכן, בלשון, במשקל, בצורה, אנחנו רואים את זה השפעה עוד מרבי יהודה הלוי. ונזכיר את המשוער רבי יחיא אלדרי, שאת עבודת ה-MA שלי עשיתי על פירושו לספר בראשית, שיטתו הפרשנית של רבי יחיא אלדרי על צידה לדרך לספר בראשית. אז רבי יחיא אלדרי המשורר מהמאה ה-16 שהיה מראשוני המקשרים בין הסוגה המדרשית לשירה הקלאסית, ובה חיבר בין עולם הפילוסופיה, ההלכה, ההשכלה לבין עולם הקבלה, הסוד והרוח. כמו כן הוא שילב בין מדעי הרוח והשכלה ללימודי ההלכה. אלדרי היה גדול המשוררים בתקופתו ובין גדולי משוררי תימן בכלל. חשוב להזכיר אותו כי הוא בא והכתים, וגם שבזי שהגיע אחריו נתן את החותם הזה. רבי יחיא אלדרי, שאנחנו עוד מעט קצת נראה את השינויים ואת השוני ואת הדמיון בינו לבין רבי שלום שבזי, יש לו, בוא נגיד, את בין ניצני, בין הניצן, הזכרנו פה את הניצן, לעניין של השירה התימנית ולכתיבה המדרשית, גם בענייני של פירושים למקרא וגם בענייני השירה והחיבור לשירה מהמאה ה-12 לשירה הספרדית. אלדרי היה גדול המשוררים בתקופתו ובין גדולי משוררי תימן בכלל. הוא כתב ספר על מסעותיו, ובנוסף כתב את תשובותיו ולחתיות לשאלות שנשאל על דרך מתימן. היה סופר פורה ביותר, כתביו וחיבוריו עוסקים במקרא, משנה והגדה. אגב, אתם רואים כאן את רבי יחיא אלדרי, ספר המוסר, גם מהדורה מדעית של יהודה רצבי, וגם יש את המהדורה של מרדכי יצרי, שגם חשוב להזכיר שהוא גם מצאצאיו. אז יש דבר נוסף שחשוב גם להזכיר, את העניין של צידה לדרך הפירושים. אנחנו רואים פה גם את המהדורה של חסיד, שהוציא אותה לאור,
ובכך ועוד הרבה פירושים אחרים נתן לנו ללמוד מתוך הדפוס, וגם הבאתי כתב יד של בעמה לוצקי 931, כתב יד מזרחית. הבאתי דווקא את הכתב יד הזה, כתבי יד, 12 כתבי יד בספרייה הלאומית, אבל זה כתב יד שאנחנו רואים פה השפעה מזרחית כבר על הכתיבה. עד אותו, כל שאר הכתבי יד זה, הכתב, זה כתב תימני שהגיע מתימן, ופה הבאתי בכוונה, נכון שהוא די קרוב, הוא מהמאה ה-20, אבל... אבל יש לו השפעה, אנחנו רואים שכבר אפילו כתביו של רבי יחיא אלדרי השפיעו לאו דווקא בתימן. מהם ניכרת, אז אנחנו רואים מתוך כל הדברים האלו, המסעות של רבי יחיא אלדרי, שאנחנו עוד נזכיר אותם, כל הדברים האלו יצרו אצלו השכלה רחבה וגדולה, גם במקרא, גם במשנה, גם בקבלה, ובכל הספרים, לוטריקונים שהזכרנו מקודם. אז יש לציין שאלדרי נתפס בשירת תימן כדמות דומיננטית מאוד. אשר זכתה להערכה והערצה משום שראו בשיריו, צריך לראות את השירים שלו גם של שבזי, לא כשירת אגבים, אלא דווקא כשירה של לימוד, שירה של תפילה, שירה של תחנונים, שמהם אפשר לבוא וללמוד, ואנחנו שמחים שהיום, בטח בפן האקדמי, באים ולוקחים את כל השירים האלו, וחוקרים אותם ומוציאים מהם את המרב. אז פרופסור טובי כבר עשה את ההבחנה, ואני רוצה לגעת בנקודה הזאת, בין רבי יחיא אלדרי לרבי שלום שבזי. ההשפעה... כותב, אני מצטט את פרופסור טובי, השפעה הערבית על אלדרי ניכרת, אבל יותר בתחום של ספרות הערבית הקלאסית. ואצל שבזי זה ברבדים היותר עממיים. זה ניכר בהרבה שירים שלו שמושפעים מהשירה העממית. שירה העממית זה שירה שעברה כמו שירת הנשים, שירת הבדואים, שעברו, שידעו פחות קרוא וכתוב, וידעו להעביר את זה, אבל בצורה מדויקת. כמו שמביא פרופסור טובי, הלאה, ידעו להעביר את המסורת הלאה, עליו זה שהיו פחות חזקים בעניין של הקרוא וכתוב. אחד המשפיעים העיקריים זה רבי יוסף בן ישראל משתא, היה לו קשר לרבי שלום שבזי, עליו זה שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הקשר בין רבי שלום שבזי לרבי יוסף משתא, אבל יודעים שהיה קשר ולא יודעים בדיוק את הקרבה שלהם. יש לציין שמהמאה ה-12 ועד סוף המאה ה-16, תקופה זו נקראה תקופת הקדם קלאסית. היא מתבססת בעיקר על כתיבה מדרשית. אנחנו רואים את זה אצל עדת אמן, במדרש הגדול, מדרש החפץ. אלדרי הוא היה המקשר בין אותה אסכולה המדרשית של, והכתיבה המדרשית לבין אותה אסכולה של השירה העממית. אנחנו נראה עוד את הדמיון בינו לבין רבי שלום שבזי. רבי יוסף בן ישראל התחיל את התקופה הזאת, הוא נתן את החותם, ורבי שלום שבזי, שהיה, כמו שהזכרנו כאמור, את המשפחה שלו, שאנחנו לא יודעים בדיוק מה הקרבה שלו, הוא בא ונתן את החותם הזה, ואיך אמר פרופסור טובי, אין מכוחו, כל השירים שאנחנו רואים עד ימינו אנו, אצל כל המשוררים, אהרון אמרם וציון גולן שנשמע עוד מעט וכו', כל השירים שנכתבים, הם לא נכתבים, אלא מכוחו של רבי שלום שבזי, שהביא את החותם שלו על השירה התימנית. אז כפי שהזכרנו כאמור, שבזי היה חכם תימני שהיה מושפע וידע, וידע והיה ניכר לו בכל מחמני היהדות, גם בתורה, גם במדע וכו'. בספר חמדת ימים מתאר שבזי את הקושי שעבר הוא ובני משפחתו. הטורקים מסרו אותו. בעודו בין 8-9 הוא נכנס לבית הסוהר ועבר שם איסורים, והוא גם מזכיר את זה בחלק משיריו. אם אנחנו ניקח את ההשוואה בינו ונזכיר קודם את המקומות שבהם ביקר רבי יחיא אלדרי, מקומות רבים בין השנים, צריך להבין, מדובר על חכם תימני שיצא מתימן כ-12 שנה בין השנים 1556 ל-1568. 12 שנה שהוא לא היה בתימן, והוא הלך ועבר בין חכמים ובארצות רבות. הזכירו כל שהוא פגש את רבי יוסף קארו. לא רק שהוא פגש את רבי יוסף קארו, אלא הוא גם בא והכיר וסיפר ותיאר משהו שאין לנו, תיאר איך בית הכנסת שלו בספר המוסר, איך היו יושבים בבית הכנסת שלו, איך היו, רבי יוסף קארו היה מעביר שיעור אחרי תפילת שחרית, ועוד הרבה דברים, רבי משה קורדוברו, ועוד הרבה חכמים שהוא פגש אותם בצפת, בטבריה, ואנחנו נראה כאן, באודו, בארם צובה, סוריה, טורקיה, מצרים, פרס, ארץ ישראל, ועוד הרבה מקומות שהוא תיאל וסייר שם. אותו דבר, עד שהוא הגיע בסופו של דבר, אני מזכיר את זה, כשהוא חזר, גם את רבי יחיא אלדרי אסרו, כמו שאסרו את רבי שלום שבזי, גם הוא עבר ונכנס לבית הסוהר, אל-אקצר בסנאה, שם הוא גם עבר את אותם איסורים. ההבדל ביניהם, שרבי שלום שבזי פשוט בגיל 8-9 הלך לבית הסוהר, ורבי יחיא אלדרי, כאשר הוא חזר בגיל 40, לפחות לדעת חלק מהחוקרים. אני אדלג לעוד משהו שהוזכר פה, האמונה המשיחית. ההבדל והשוני ברבי יחיא אלדרי לרבי שלום שבזי.
האמונה המשיחית הזכירו פה שרבי שלום שבזי, הרבה חוקרים אגב והרבה חכמים והרבה גם באסכולה הרבנית יוצאים נגד הדבר הזה, שלא יכול להיות שרבי שלום שבזי האמין בשבתאי צבי או בדבר הזה, אבל פרופסור טובי בעבודתו המחקרית הרבה ומאמרים רבים הוא כתב את הדבר הזה, הזכיר והוכיח דווקא מתוך השירים שאנחנו פה באים ונוגעים בהם, שרבי שלום שבזי דווקא כן האמין, ואני אצטט משפט מתוך דבריו של פרופסור טובי במאמרו רבי שלום שבזי וגזירת האתרות. קעים שהגיעו לתימן השמועות על שבתאי צבי ואיגרותיו של נתן העזתי, נתפס אף רבי שלום לאמונה התמימה במשיחיותו של שבתאי צבי. זה דבר שצריך לדעת, שהיה לו איזושהי נטייה משיחית, היה לו איזושהי ציפייה לגאולה, אנחנו רואים את זה לאורך כל השירים שלו. מאידך, אם אנחנו ניקח את רבי אחיה אלדרי, הוא עמד מנגד. הוא הגיע ואמר, אני רוצה לראות את אותו משיח, וגם בתקופה שלו היה מתח משיחי, שלא נתבלבל. הוא קדם לו, אבל כבר מהתקופה שלו היו ניצנים של מתח משיחי. אבל הוא בא בדק, אם הוא לא עשה איזשהו סעיף של הסעיף, ברמב"ם, בשולחן ערוך, זה לא מקובל. ולכן הוא היה מאוד אדוק לכך שצריך לציפייה לגאולה, נחכה כל עוד שיתמהמה, אבל לא כל אחד שיבוא ויגיע, אנחנו ישר נבוא וניישר קו איתו. פירושים רבים, אני לא אזכיר אותם פה, מפורסם בעמודת התזה, אבל חשוב להגיד שפירושים רבים לתנ"ך נכתבו מהמאה י"ד, המאה ט"ו והלאה וכולי, המאה ט"ז על התורה, וחכמי תימן, חשוב להיכנס, לראות את זה גם באתרים, גם האגודה באה ונותנת את המקום שלה להוצאות הספרים האלו, וכי אנחנו באים כאנשי מחקר, אני מתעסק במקרא, מגיעים, אנחנו מתפסים לכל הפרשני הקלאסים שאנחנו מכירים, לרש"י, לרמב"ן, לאבן עזרא, לבעלי התוספות, אבל חשוב לדעת שיש לנו גם פרשנים של ימי הביניים שלנו מפשוטנו, אחד מהם זה רבי יחיא אלדרי, השני אחריו רבי שלום שבזי בספרו חמדת ימים וכולי, וחשוב שאנחנו נדע להתעסק גם בדברים האלו. אחד הדברים שאנחנו רואים אצל רבי שלום שבזי, ואני אקצר, זה הנושא של היקברות וללכת לקברו. אחד הדברים שרבי יעקב ספיר מספר ומעריך בזה, על התלאות שהיו עוברים אנשים כדי להגיע לקבר של רבי שלום שבזי, אנחנו יכולים לראות כאן בתמונה גם את קברו, גם את המקווה בתמונה הימנית למטה בצד ימין, בתפילה, הוא כותב שם, נר לא יכבה מרוב האנשים שהיו מגיעים, אומר רבי יעקב ספיר, נר לא יכבה כאשר היו באים ותמיד פוקדים את אותו מקום, וגם אפילו אצל הגויים אנחנו רואים את הדברים האלו, ובין היתר הקפיצה של רבי שלום שבזי, קפיצת הדרך מארץ ישראל לתימן, כל ערב שבת, כפי שמוזכר בספר עזיאל, ומעיד רבי יעקב סביר שהוא ראה גם כתבים של שבזי, שמעיד עליו, וכן ראיתי בטבריה, וכך ראיתי בירושלים ובחברון וכו' וכו', וזה דברים שהאגדה מספרת. אין לנו את כל הדברים האלו, גם על האגדה של ביתו, שביום חופתה נלקחה והלכה ונהרגה, וגם על בניו, שבהרבה שירים אנחנו רואים שהוא פתח, הרבה דברים ואגדות על רבי שלום שבזי, אין לנו אישוש מחקרי לדבר הזה. אבל אנחנו כן יכולים להגיד שהדבר הזה עבר במסורת, בטח מתקופתו של רבי שלום שבזי. ואחד הדברים וההוכחות לכך, זה כמו שהזכיר מור אבי רבי עוזיאל שיושב כאן בקהל, על המציאות שכבר אנחנו רואים מהאמרן, מהעיר צפונית לצנעא, שזה 40 קילומטר מצנעא, היו הולכים ופוקדים את קברו של רבי שלום שבזי. אז אם אמרנו מקודם שמי תעיז לצנעא זה 250 קילומטר, אז לאמרן זה עוד 40 קילומטר, זה כ-300 קילומטרים שאנשים היו הולכים בשביל לבוא ולנצל ולהיפקד באותן דברים. דברים נוספים, ואני אגיד אותם ממש בעל פה, זה חלק מהפירושים והדמיון, שזה אחד הדברים שחשוב לדעת אותם. רבי שלום שבזי, יש שני פירושים לסוג המקראי, יש פירוש שנקרא פירוש לקטני. פירוש לקטני, שאנחנו נגשים עכשיו לפירוש על התורה או על התנ"ך, אנחנו רואים שהפירוש הזה, אנחנו מיד מבחין אם זה פירוש לקטני שבא ומלקט, ככה היה אגב הכתיבה בתימן, עד רבי יחיא אלדרי, פירוש שמלקט את אותם פירושים מדרשיים, מכניס אותם, וככה בסדר כרונולוגיה על התורה הדוגמה. אבל אם אנחנו נלך עכשיו, גם רבי שלום שבזי וגם רבי יחיא אלדרי, הם היו פרשנות יוצרת. מה זה פרשנות יוצרת? הם הכניסו לתוך הפירושים שלהם דעות, הם הכניסו לתוך הפירושים שלהם השקפות, הם הכניסו ענייני חינוך, הם הכניסו ענייני קבלה, הם הכניסו נוטריקונים, הם הכניסו עוד הרבה דברים שזה יצר בפירוש דבר חדש מאוד. רבי יחיא אלדרי היה הראשון, רבי שלום שבזי בספרו חמדת ימים היה אחריו, וכן הלאה, ועד ימינו אנחנו רואים בתוך הפירושים שלהם השתתה מוסרית וערכית, דברים שבאים ומחברים אותנו גם לתוך פירושו של הקורא. אז במאות הט"ז ויוטט, עם זה אנחנו נסיים, נכתבו הלקוטים בסגנון כתיבה שונה, השינוי היה ניכר בעיקר מהיעדר מוחלט של הערבית, הפרשנות התימנית המקורית כמעט מבוטלת בהם, לא מה שהיה עד אז, התבססו בעיקר על פירושים שהגיעו לתורה כמו רש"י,
ועוד היסוד הפשטני קטן, נוטריקוני וסביבות השפעה, וזה אחד הדברים שאנחנו רואים גם אצל שבזי וגם אצל מארי. לסיכום, עמדנו על תולדותיו של רבי שלום שבזי, ראינו את יחסו לשירה ולאסכולה שהתחדשה בתקופתו, איששנו את דרכו הקבלית של שבזי בעיקר בכתבו ובחיבורו חמדת ימים על התורה שהנו פירוש קבלי, נגענו באמונה המשיחית של שבזי והשווינו את שבזי לחכם קדום שדומה לו במקרים רבים, הלו רבי יחיא אלדרי. תודה רבה. תודה רבה לעוזניאל מנצור שעוד מחכה לנו איתו עתיד מזהיר במחקריו. תודה רבה לחברי הפאנל. אני רוצה להזמין את ידידי דוקטור יגאל בן שלום לסכם את הפאנל.